פעמים רבות אנחנו מאוד מבולבלים בחיינו. אנחנו לא יודעים איך להסתכל נכון על הדברים, איך לקבל דברים. המחשבה שלנו, ההבנה שלנו מאוד מבולבלת. אחת העצות היסודיות ביותר לסדר את המחשבה שלנו, לתקן את ההתבוננות שלנו, שנזכה להתבונן בצורה נכונה, זה על ידי לימוד התורה. לימוד התורה, התורה היא תורת אמת. וכשאדם זוכה ללמוד תורה, ואחד המרבה ואחד הממית, כל אחד לפי יכולתו. ואם אדם עסוק מאוד במשך היום, בפרנסה או בדברים אחרים, וקשה לו להרבות בלימוד התורה, על זה אמרו חז"ל, אחד המרבה ואחד הממית. אפילו שילמד מעט. אבל המעט הזה, בגלל שזה מה שהוא יכול לעשות, המעט הזה יאיר את עיניו של האדם. אומר רבנו, ולא רק זה, כשאדם זוכה ללמוד באמת כדי להבין מה השם רוצה מאיתנו, איך השם מנהיג את העולם, על ידי זה, כשאדם זוכה ללמוד תורה באופן כזה, על ידי התורה שלו, גם הקדוש ברוך הוא מקשיב לתורה שלו ומבטל גזרות ודינים מעל עם ישראל, על ידי הלימוד התורה הזאת. לכן, בתוך התורה שלנו אנחנו צריכים תמיד להשתדל איך למצוא קו זכות ולדון את השני וכלל עם ישראל לקו זכות, על ידי זה הקדוש ברוך הוא שומע את התורה שלנו ודן את העולם לקו זכות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.